היום כ"א באדר, יום פטירת, אחד מגדולי החסידות שהיה גדול מאוד, עצום מאוד ברוח הקודש, בצדקות, במידות טובות, ועצום מאוד. זה היה מתלמידי תלמידי רבנו ישראל בעל שם טוב עליו השלום, בשם רבנו אלימלך בן רבי אליעזר ליפמן וייסבלום. וייסבלום זה המשפחה שלו, והוא מפורסם בשם רבנו אלימלך מליז'נסק, זה שם עיר באירופה. הוא חיבר ספר בשם נועם אלימלך. טוב מאוד שאדם יש לו פה, יש לו ספר נועם אלימלך. חשוב מאוד שאדם יקרא בזה ויבקש שבזכותו הברוך הוא יבטל כל מיני מרעין בישין וכל מיני גדרות קשות וכל מיני מחלות מעם ישראל הקדושים, שאף אחד מעם ישראל הקדושים לא ייפגע מהמחלה, מהווירוס הזה, מהמחלה הזאת, והברוך הוא יהפוך את המחלה הזאת על המלאכים בערב רב, שונאי ישראל בתכלית שהם שונאים ישראל, הם יקבלו ולא עם ישראל הקדושים כלל ועיקר, אמן כן יהי רצון. והוא אמר שאם אדם עושה תענית דיבור, דהיינו מהבוקר שקם מהמיטה עד הלילה, לא מדבר שום מילה של חול, רק דברי תורה, רק תורה ותפילה, וקורא תהילים שלוש פעמים, אז נחשב לו כאילו התענה יותר מ-65,000 תעניות. 65,000 תעניות. כנראה רבנו אריזה לא היה מודה בזה. אם היה מודה בזה, אז מה זה שעל כל אבון כזה תתענה כך וכך, אבון כזה תתענה כך וכך, אבון כזה תתענה, בשביל מה זה? ילך ילמד, יעשה תעני דיבור ויקרא שלוש פעמים תהילים, נגמר, אז יש לו 65, יותר 65,000 תעניות. אז למה זה יתענה כל כך, יחליש את עצמו ויתבטל מהלימוד, בשביל מה זה? ילך יעשה תענית דיבור, כל חודש יעשה תענית דיבור, אחרי 20-30 חודשים, מכפר כל עוונותיו, לא יהיה שום עוון. למה לא אמר את זה? כנראה שלא מודה בזה. טוב, אבל על כל פנים, זה דבר חשוב מאוד, מועיל מאוד לכפרת עוונות. אם לא יש 65,000 תעניות, אז לפחות יש 30 תעניות, 50 תעניות יש. וכמובן שאדם, אם צריך לקרוא תהילים באופן ברור ובהרבה מקומות בתהילים, צריך להפריד בין מילה למילה, שאם לא כן יוצא כפירה, יוצא חירוף וגידוף, חס ושלום, ביזוי השם ברך, וזה חמור מאוד. למשל, יתום אתה איתו עוזר. אגב, אם אדם יגיד יחבר את היתום לאתה חס ושלום, מה זה חס שלום? שאת ברכו, זה חירוב וגידוף, חס שלום. וכן, בברכי נפשי שאומרים, איתמו רשעים מן הארץ, לפני כן כתוב שם השם. אז אם אדם יחבר את השם השם, זה איתמו חס ושלום, מה זה? בר מינן. זה כללה חס שלום, חירוב וגידוף. מאוד, זה הרבה מקומות, זה לא פעם במקום אחד. אולי 30-40 מקומות שאדם צריך להיזהר, להפריד בין שם השם למילה שאחרי זה, או שם לבנה של, או מילה שלפני זה, או מילה של אחרי זה. למשל, בכל מקום שכתוב עמים, אלילים, גויים, צריך להפריד בין השם, שם השם לעמים. עמים, אלוהים. שעמים, זה, מה זה עמים? זה עובדי עבודה זרה, כל מיני עמים ואלוקים, זה שם השם, אז צריך להפריד בין עמים לאלוקים, או אלילים לאלוקים, והרבה מקומות, בהרבה מקומות בתהילים. אדם, לכן אדם צריך להיזהר שקורא תהילים, יקרא בצורה ברורה, וחד שלום לא יצא במהיר, בשביל שהוא מרזה למהר, אז יצא חד שלום חירוף וגידוף לשן ברע, ביזוי השן ברע, מה זה? מה עושה פה? ולכן, האדם שלא יכול לסיים תהילים שלוש פעמים ביום, אז יקרא פעם אחת, זה גם כן חשוב מאוד,
אם אדם שיכול לקרוא במהירות ולהתדהר בשם השם, לכוון בשם השם ולהפריד בין השם למילה שלא ראויה, טוב מאוד. אבל אם אדם לא יכול, צריך למהר מאוד, הוא לא יכול למהר מאוד, אז יקרא פעם אחת תהילים, גם כן חשוב מאוד, יקרא כל התהילים מההתחלה עד הסוף, הוא לא ידבר בינתיים כלל. ואומרים שאם אדם בשם אחד מגדולי ישראל, שאדם שקורא תהילים בעמידה, מסיים תהילים, מת על עד הסוף, בעמידה, אז אם יבקש בקשה, הבקשה מתקיימת. אם אדם קורא תהילים, מת על עד הסוף, בלבר כלל, הוא קורא תהילים בעמידה, כל מה שבקש, אז ברוך הוא מקבל. כן, זה גם כן, זה סגולה נפלאה גם כן לדעמים האלה. ועוד דבר שצריך לדעת, שבעבודת הרבים, היום האלה, הרבה כוללים, הרבה ישיבות, והרבה תלמוד תורה, בטלים, סגורים, השם יצילנו. אז ורמת לימוד התורה ירדה. אז אם חתלום אין תורה, הרבה תורה, אז חתלום לשונאי ישראל, יש כל מיני פורענויות. אז לכן צריך לדעת שדווקא בימים האלה צריך לחזק את הלימוד התורה. ואנחנו בפרשת בחוקותיי, מה אומרים? מה כתוב בפרשת בחוקותיי? אם בחוקותיי תלכו, חז"ל אומרים, מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. מה זה עמלים בתורה? שלומדים תורה עם עמל, ויגיעה. קר לו, חם לו, יש לו סער, ויגיע את המוח שלו להבין. לא שקורה את זה בלי הבנה, להבין, לא הבין, לא, זה לא, עמל בתורה פירושו שמייגע את עצמו, תורה ועמל, כדי להבין. אז אם אדם עמל, הקדוש מבטיח, אם תהיו עמלים בתורה, אז מסלק מעם ישראל אויבים, שונאים, מחלות, פורענויות, מכות, ולהפך מביא לעם ישראל ברכה, הצלחה, רפואה ושפע, ברכה, הכל. זה הכל תלוי בעמל בתורה. לכן בימים האלה שלימוד התורה חתול התמעט הרבה, בתי כנסיות סגורים, בתי מדרשות סגורים, בישיבות סגורות, זה מפחיד, מפחיד מאוד. אז לכן כל אחד דווקא בימים האלה יעמול בתורה יותר מה שיכול, שלפחות ישלים את החיסרון הזה. וצריך עוד דבר לדעת, שאין רע בעולם בלי טוב. אין דבר כזה. אין, מזמן שאנחנו ברא את העולם עד עכשיו, וגם אחרי, עד שהרע יתבטל בעולם, אין רע בלא טוב. רע מוחלט, גמור, אין. תמיד בכל רע יש טוב. אם כן, מה יש, איזה טוב יש בקורונה הזה? בתי קולנוע סגורים, בתי זונות, בתי כל מיני רשעים, כל מיני עוונות בטלים, אז גם עוונות יתמעטו, גם עוונות, אין עוונות כמו שהיה פעם. עכשיו גם עוונות יתמעטו, והרבה עוונות יתבטלו מהעולם, כי כל כך ש... נספו בחמת מחלה הזאת, אז מילא הרבה עוונות, הרבה חטאים, עוונות יסתלקו. אין עוונות כמו שהיה פעם לפני המחלה הזאת. הרבה, מיליארדי עוונות התבטלו מהעולם, התמחקו. כן, יש טוב לעולם. ולכן צריך לדעת שבמחלה הזאת יש גם טובה. יש גם טובה שהתקבלו הרבה עוונות. בעולם כבר אין עוונות כמו שהיה, ממילא יש טובה לעולם. וגם עוד דבר, כן, הרבה בתי ספר של מינים, אפיקורסים, רשעים, אין, בטלים, גמרנו. לא מרדים שם כפירה, מינות, אפיקורסות, אין שם ילדים, ילדות, נערים, נערות ביחד, אין, גמרנו. גם זה יתבטל. אם כן, נמצא שלא לא רק רע יש בזה, לא, גם טוב יש בזה. שהרבה בתי ספר מינים וקורסים בטלים נסגרו, ברוך השם.